יופי. מתחילים. ברוכים הבאים לכולם. בן ישראל חדש הגיע, נכון, ועמו הבטחה גדולה. בנשמתו שוכן הפוטנציאל להביא גדולה לעולמנו. הוא מביא ברכה לחיינו בכך שהוא מזכיר לנו שהעולם עדיין אינו שלם. עם הכנסתו לביתו של אברהם אבינו, אנחנו מחדשים את אמונתנו בתיקון עולם. ברוכים אתם, כי על אמונה וברוך הבא, בשם אדוני ברוכים אתם, כי על אמונה וברוך הבא, בשם אדוני. הילד היולד יהיה לסימן טוב יגדל ויהיה, כמו גם לטוב, יעלה ויצליח, ינצל מכתוב, אמן כן יעשה. אדוני ברוך הבא בשם אדוני, ברוך הבא נימול לשמונה. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. רגע, אני רק איישר.